היי, אני נטלי, ואני בלוגרית, אני כותבת על שאיבת חלב, ובגלל שמאוד מאוד היה חשוב לי, ועדיין חשוב לי, לתת לו חלב אם, התחלתי לשאוב חלב. שאיבה בלעדית זה בעצם מצב ששואבים חלב אם ואין הנקה בכלל. זה שונה מהנקה. קודם כל הזמן רואים את הכמויות של החלב, מה שפחות קורה בהנקה. ודבר שני, כל שואבת בלעדית, ויש די הרבה כמונו, מסתבר, כל הזמן בלחץ ורוצה לשמר את הכמויות של החלב. אם אנחנו מספיק משוגעות בשביל לשאוב בלי להניק, אז אנחנו מתאמצות מאוד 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 בשביל לשמור על הכמויות של החלב שלנו ולתת את הזהב הלבן הזה לילדים שלנו. אחד הדברים שצריך לעשות בשאיבה בלעדית זה להשתמש בתוספים. חיל ושומר, אניס, יש מלא תרופות סבתא. שני התוספים הכי בולטים שנשים משתמשות בהם ומדווחות שהם ממש מגבירים להם חלב. זה חילבה והמורינגה. המורינגה ממש הולך ותופס תאוצה, רואים את זה בכל הפורומים ובכל הקבוצות של אימהות. אני התנסיתי באבקה ובעלים, ייבשתי אותם, השתמשתי גם בעלים הטריים, הכנתי ממרח פסטו, השתמשתי בעלים אפילו בחביתות. ואת האבקה השתמשתי בה בשייקים, הכנתי לעצמי שייקים של פירות עם האבקה, דייסה עם האבקה, פודינג קר שאני מכינה עם האבקה, ממש. כל המטבח היה ירוק. השתמשתי בכמויות יחסית גדולות, כמה כפיות ככה ליום של האבקה, עם עוד כמה כפיות של הפסטו, אפילו השתמשתי בעלים הטריים לתה. בתקופה הזאת, בזמן שלקחתי את הכמויות הגדולות של המורינגה, שמתי לב שהכמויות שלי נשמרות מאוד יפה. אני נמצאת בשלב יחסית מאוחר של השאיבה, אז אני לא מצפה להגברה של כמויות, אבל אני בהחלט מצפה לשמירה של כמויות, וזה לגמרי קרה עם המורינגה. מה גם שמעבר לזה יש בונוס גדול של שמירה על הבריאות וכל הסגולות הטובות של המורינגה, לצד זה שהחלב שלי נשמר בצורה יפה, מה רע.